הסימולציה התחילה. אז תגידי, זה ייקח הרבה זמן, אני כל שני וחמישי מבלה כבר בבית ספר שלכם, באמת שנמאס לי, אני לא מבינה בשביל מה אני שולחת את הבן שלי לבית ספר הזה, אם כל שני וחמישי אתם מוצאים אותי מהעבודה שלי כדי שאני אבוא לפה לפגישות איתכם. די, תעשו את העבודה שלכם. מה הפעם? מה קרה הפעם? פעם אני רוצה להתחיל איתך משהו חדש. אני זיהיתי אצל הבן שלך דבר מאוד יפה. ראיתי שהוא מסוגל להוביל ולהנהיג, ויש לו דבר טוב. חשבתי, לא מעניין אותי הלימודים עכשיו, חשבתי שיחד נחשוב איך אנחנו נותנים לו מקום שדרכו הוא יבטא את המנהיגות שלו. אני מוכן גם בכיתה שזה יהיה, ודרך זה נגיד לו אתה שווה. תקשיב, זה כל כך, זה פעם ראשונה שאני שומעת את הדבר הזה. אני אומרת לך, כל שני וחמישי מורה אחר מזמין אותי כמה משה היה לו בסדר, כמה הוא הפריע, כמה די, אני כבר לא יכולה לשמוע את זה. ותאמין לי, אני יודעת מי הבן שלי, אני יודעת, אני כל כך שמחה שאתה רואה את זה. הוא קפטן בכדורגל, הוא מצטיין, הוא מוביל. אני יודעת, אני בדיוק חושבת את אותו דבר. בואי ניקח את קבוצת הכדורגל הזאת, אנחנו הכיתה תהיה האוהדים שלו, ונזמין אותם למשחק ראווה. וואי, מדהים. והוא יארגן את כל המשחק, והוא יארגן את הכל, והוא יהיה הזה, ואנחנו כולנו נהיה שחקנים מסביב שעוזרים לו לעשות את התפקיד שלו. יופי, הלוואי, אם זה יקרה, מצליחו לעשות את זה, אבל אתה מבין שאני... אני, אתה יודע, אתה מוציא אותי מהמקום העבודה שלי. נכון. אני, מה, אני אומרת למורים לבוא לחנות בגדים שלי, לעזור לי? לא, אתם המורים, זה התפקיד שלכם. אתם תעשו מה שאתם מבינים, אני... הסימולציה הסתיימה. זהו, ממנו, מה זה? קודם כל, הסימולציה הסתיימה. הדיון שלי הוא איתך, הוא לא איתך, הוא איתו. אני מנצל עכשיו אותך, ואני מבטיח לך שאיתי לא תצטרכי להיפגש הרבה. וזה כיף לשמוע, קודם כל כיף לשמוע את זה, באמת, אני סוף סוף, מישהו שמדבר איתי ככה בצורה כזאת, אני באמת... סיטואציה הסתיימה, תודה רבה.